בואנה, מה נראה לך שאתה עושה? הבן שלו רוצח. בואנה, מה נראה לך אתה דוחף ככה? הלו! איפה נראה לך שאתה נמצא? פה לא הולכים מכות. אתה לא ברחוב. זה לא רחוב כאן, אתה שומע? סגור את זה כבר. די, סגור! מה, אתה דפוק? מה הסיפור שלך? יאללה, תן לי את הכדור. מה נראה לך שאתה עושה? אתה גר אצלי הדפוק. תקשיב טוב, אצלנו בשכונה אומרים שעוזרים לחברים לא משנה מה, איך ואיפה. זה נקרא גב, אתה מבין? עכשיו תן לי את הכדור המזוין הזה ותחזור לחיות החיים שלך עם הנשקות של אמא שלך. הלוואי והייתי בלי הורים. דווקא אמא שלך בסדר. איזה בסדר? היא לא תן לי לחיות. לפחות אין לך אמא שמוכרת סמים. ניצחת. רציתי לראות מי אח שלי. אח שלך. אני אסתדר עם קיום. פגר.